המוח הוא מחשב על, המורכב מבשר, שומן, חלבון, מים ועוד. המוח האנושי מורכב מ10,000 מיליונים תאי עצב. מכל תא עצב יוצאים בין 10,000 ל-100,000 קשרים עצביים שעל ידם הוא מתקשר עם תאי עצב אחרים במוח. המספר הכולל של קשרים במוח האנושי מתקרב ל-10 בחזקת 15, או במילים 1,000 מיליוני מיליונים. רק לשם השוואה, ישנם 800 מיליון קווי טלפון בעולם. קווי התקשורת במוח הם פי מיליון מכל רשת התקשורת העולמית. למרות המספר האדיר הזה של קשרים, יער חוטי העצב אינם סתם תוהו ובוהו של תסבוכת אקראית, אלא רשת מאורגנת ביותר, אשר חלק נכבד מחוטיה הם ערוצי קשר מתואמים היטב ומנותבים לתקשורת דרך המוח. התעלומות הגדולות, איך בדיוק נוצרת התודעה, איך מתוך ריכוז אדיר של תאי עצב, יש לך נוירונים או תאי עצב בקליפת המוח, כמספר הכוכבים בגלקסיה של שביל החלב, 100 מיליארד. אם אתה מוסיף לזה, מכפיל את זה ב-1,000 או 10,000 קשרים שלכל תא כזה יש, אתה מגיע בערך לחיווט של 100,000 קילומטר. איך הדבר הזה מסתדר? איך הדבר הזה קודם כל נוצר? איך כל חוט או כל עצב יודע בדיוק לאיזה תא עליו להגיע ועם מי להתחבר? איך מהפעילות הזאת החשמלית, כימית, נוצרת מחשבה, נוצרת תודעה, נוצרת חוויות, נוצרים רצונות? כל הדברים האלה הם סוד כמוס. המוח מפענח תחושות קול, מראה, טעם ומישוש. אך המוח אינו מובן במלואו. איך הוא מתפקד, חושב, חולם? אנחנו יכולים מבחינה מדעית לדעת, או לפחות לנסות לדעת, את הפעילות החשמלית, את הפעילות הכימית, את הפעילות העצבית של השרירים וכו'. מה שלא ניתן לעבור, כאילו שישנה איזושהי חומה לא אווירה בין מה ששייך לעולם של כמויות, לעולם של איכויות, שזה רצונות ומחשבות וריגושים וחוויות למיניהם. אנחנו לא יכולים להבין איך מחשבה יכולה להפעיל דבר פיזי.